יוסי, אני רואה. מה כבר? יורדים פה שם שעות. הוא לא מתייחס אליי, בקיצור. את רואה? רגע, עכשיו הוא ענה, הוא אמר לו משהו? לא, הוא שם זין עליי, הוא בכלל לא מקשיב לי. אמר להוריד את השרשראות. מה אכפת לו, אני יכול לדבר עד מחר, הוא לא רואה אותי ממטר. לא, עוד שעה יש אוכל עליי. יאללה, בסדר. לא, אני מבטיח לי, תשלח לי הודעה שאתם אוכלים. כאילו, אף אחד לא אכל כלום, הבוקר כלום? כלום, כלום, גם אתמול בערב בקושי אכלנו. את יודעת מה, אפילו עוגיות גם לא. גם אתמול בקושי אכלנו. לא, טוב, אני אטפל בעניין עכשיו. טוב, הוא בדיוק עובר טוב, מאמי. יאללה, מאמי, שלי. ביי, תשמרו על עצמכם. יאללה, אוהב אותך. ביי. ביי, גם מאמי, ביי, מוסי. ביי. תתרום, ביי, חמוד. ביי, גבר. זה כל השחורות. גלה לי. צריך להרוג אותך. כל הפה עכשיו זה חלום שהתגשם מהבוקר. מהבוקר? מה, אמרתי לי להרוג? מלא מלא זמן אני חולם. לא הצלחנו לעלות, לא, שלא רצינו לעלות. לאגרפה, אז אמרתי למה מקים עכשיו מסעדה, מרק טוב, עבר הזמן. לא רק מסעדה, גם שירותים וגם בירה. לחיים, תודה רבה יוסף. לחיים. בריאות. רמת. די, נענשור לג. רק בריאות. שותף שלי, כפר עליך. לחיים. לחיים, נשיקות באוויר. אתה רוצה משהו להגיד לפועלים? אתה רוצה לתת הוראות קצת לפועלים? קיבלת עוד אחד, איזה לחץ, תביא לי! וואי, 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 איזה לחץ! תגיד. טייר חדש. מה יותר טוב בשבילו? כביש חלק או כביש מחוספס? תחשוב, תחשוב, אל תמהר. מה אתה שואל אותי בתור מומחה? אני שואל אותך בתור טייר. אם בתור טייר, אני יש לי פאנצ'ר. ארבע שעות אחרי. אורי באותה פוזה. אורי, נהיה לך נמק מהרגליים. מה יהיה לי מורי, דבר אליי. מה קורה, אח שלי? לא יודע. אח שלו, מה קורה, אח שלו? תביא את הפנס רגע. אני מטייל ביוון כבר הרבה מאוד שנים. פעם ראשונה שאנחנו מגיעים לאגרפה. אגרפה זהו כפר שנמצא בלב האזור ההרי הגבוה הזה, שגם כן שמו אגרפה. כפר קטן שמתעסק בעיקר בגבינות. הגענו ובילינו שם לילה נפלא. תגיד, הוא ארכיאולוג או שהוא... גם דולומית וגם צור וגם... כל מה שאתה רואה פה, תגיד. מה שאנחנו רואים פה זה דולומיתים בעיקר. צור לא ראיתי עדיין. אבל בעיקר דולומיתים. גרנית, אתה גם לא ראית? גרנית זה לא גיר. כן, בסדר, השאלה אם יש פה גם גרנית. אין פה קטע של... הוא מחרטט או שהוא באמת שואף? מה, אין יוסי, אתה לא קורא מספיק ספרים.
ברגל. או, כפרה, בוא. זזתי אחורה, למה כולם מסור רברס. מה אתה אומר? יש בעיה רק בחור הזה פה לידך. חושב שהוא הביא את הטוריות. צלם. רגע, רגע. למה הפסקתם? מה, אתה מפחד? כן, אני יודע מה. הוא לא טיפול שלי. תעשה פרצוף של קוף. אתה קולט אותו. דבר. דן לי. כן. נגיד, ומזה נפנה. נגיד, רגע, נגיד. המעבר צר מדי. כן. איפה, איפה, איפה? איפה? אוקיי. אתה חושב את זה, זה מדעי כאילו מה שאתה חושב? חושב, אחי, בדוק. אבל מוצאת לכם כפית. כפית איפה? כפית בכל גוף. בכל גופך? בכל גוף. כי אתה נראה יבש. כפית, אחשי. בכל גוף כפה. אתה מבין? מראה רק שלימס, יביאו לי אורס בג'יבון שבעת. פלסטיק סטיל, אתה רוצה לחבר משהו, עושים אותו. אבל מה? טיים. אתה יודע מה? אם אתה יכול, תחסה את ירון, אולי נקבור אותו פה. חבר'ה, נקבור את ירון, נקבור את ירון! איזה מפעל. בשנת 94, עשינו טיול. איזה צחוק. איך ממני? די, בחיית דור. שכרנו שתי סופות. הוא שם חריב לפני, מה עניין? אני יודע, קלטתי אותו. הוא היה נותן לי את זה, אני פה על המקום מתעלף. בוא שנבין. איך ידע את היום, אני? על המקום אני מתעלף. אני מה נותנים לי בחינם, אני בודק. טוב בחיים. מה? מה אתה מצלם? תח אותך. מה אני מצלם? אותך, מה אני מצלם? אני מצלם אותך לא טוב, לא מצלם אותך גם לא טוב. באמת? מגמר הגשם, למה אנחנו מדברים? אני מצלם אותי אוכל, בגלל זה אני משמין.
אתה רואה אותנו, אומר מי הפסיכופטים? יקבל מאיתנו, אם אני אומר כאן, 100 יורו. מי, מי? הראשון שמגיע לשכה, 100 יורו. אז אני מתבייש כאילו וחושב לעצמי מחשבות ואני לא עונה אפילו כשאגדל אז יהיו לי תשובות איך ידע ועוד אין יהיה אוקיי אין מה להגיד.
הכפר מצובו. אוכלוסייה 2800 נפש. גובהו של הכפר 116 מטר, משתפל בצל ההר מדרום לפס קטרה. אף שבמקור היה זה יישוב רועים קטן, ניתנו לתושבי מצובו זכויות יתר רבות בזמן השלטון העות'מאני. כגמול על כך ששמרו על המעבר, על הפס ההרי שעליו ניצב מצובו. מעבר זה היה הנתיב היחיד למעבר רכס הפינדוס. זהו המעבר המושלג שעברנו קודם. תושבי המקום הם צאצאי הרועים הולכים, שרובם נטשו את מקל הרועים שלהם כדי להתפרנס מתעשיית התיירות. מקומיים הלבושים בתלבושות מסורתיות, עבודות יד מקומיות, בתים עשויי אבן, אוויר מרענן, סביבה הררית מעולה ותנאים טובים לטיולים. יש מבקרים הסבורים כי הכפר מצועצע ומלאכותי, ואילו אנחנו פשוט התאהבנו בקסמו הרב.